אנחנו באנו פה להתנדב, לעזור בעצם את התלמידים שמתקשים. זה פרויקט התנדבות של סטודנטים מצטיינים שעושים עבודת קודש. היוזמה של הפרויקט הזה היא של הקריאה האקדמית. החלטנו ביחד איך אנחנו הופכים את זה לתוכנית אופרטיבית. הסטודנטים מגיעים לפה ונותנים תגבור במתמטיקה ובאנגלית. מדובר בסטודנטים שגם עובדים וגם לומדים וגם מוכנים להתנדב. הפרויקט הזה הוא באמת בראשיתו, אבל כבר עכשיו רואים שכל מי שנוגע בו הוא בעצם נתרם. אנחנו לומדים להכיר את האנשים כאנשים. אני מבטיח לך שאת השיעור בחשבון דיפרנציאלי הם ישכחו. את המחנך, את המורה יוצא אתיופיה, הם יזכרו. והזיכרון הזה יוביל אותם להיות טולרנטי ולהבין שזה טבעי שאותו יוצא אתיופיה יהיה מחר המנהל בעסק הבא שלי. השינוי כבר התחיל.